אני מזמינה לבמה את השר לשיתוף פעולה אזורי, חבר הכנסת צחי הנגבי. ערב טוב, ערב עצוב, ערב חשוב. ביוני 1967, כשפרצה מלחמת ששת הימים, הייתי נער תל אביבי צעיר, ויצחק רבין היה הרמטכ"ל שלי. במקלט, לא רחוק מן הכיכר הזו, שמעתי לראשונה את שמו של רבין, מפקד צבא ההגנה לישראל, שהדף את חילות האויב ושמר עלינו מכל רע. כעבור 20 שנה כבר נפגשנו לראשונה. הרמטכ"ל שלי כבר היה שר הביטחון שלי. שר הביטחון בממשלתו של יצחק שמיר, שהייתה לי הזכות לכהן כמנהל לשכתו. ישבתי במפגשיהם האישיים, האינטימיים, לרשום את הסיכומים ביניהם. ויותר משרשמתי, התרשמתי. מצד אחד רבין, ממקימי הפלמ"ח, לראשי תנועת העבודה, בנה של רוזה האדומה, ממנהיגי המחנה הדוגל, בפשרה היסטורית עם שכנינו. ומצד שני, יצחק שמיר, מפקד הלח"י, המיליטנטית שבמחתרות בישראל, מנהיג הימין הנוקשה, שנשבע אמונים לשלמות המולדת, שדחה על הסף כל ויתור על חבלי ארץ ישראל. והנה שני ההפכים האלה, המוחלטים, רבין ושמיר, משתפים פעולה זה עם זה, שנים ארוכות. באמון הדדי, בחזון ממלכתי, בכבוד אחד לשני. ואני שואל את עצמי, ואני בטוח שכל ישראלי שואל את עצמו, האם גם אנחנו שבאנו היום לנאום פה, ואלה שבבית המחוקקים, ואלה שבממשלה, ואלה שבאופוזיציה, אלה שבקהל הגדול הזה, ואלה שבבית, האם גם בכוחנו לנהוג בדרך הזו? כי נדרש לזה כוח, המון המון כוח. כוח של איפוק, כוח של ריסון, כוח של שליטה עצמית. והתשובה שלי היא שאין לנו ברירה. אנחנו חייבים, אנחנו יכולים, יש לנו כוח. זו החובה שלנו, לעצמנו, לילדים שלנו, למורשתו של יצחק רבין. לא לסטות מאמונותינו ועדיין לכבד את עמדתו של האחר. להיאבק על מה שבוער לנו, בוער לנו בלב, מבלי לשרוף את ביתנו עלינו. ולא לשכוח לעולם על מה חרבה ירושלים, על מה חרב בית שני, על שנאת חינם. הרוצח השונא בכיכר הזו, שירה בגבו של ראש הממשלה רבין, היה מוכן להמית עלינו עוד חורבן. הוא לא היה מטורף, בדיוק ההפך. הוא היה במלוא חושיו, מתוכנן, ממוקד, בשליטה. כל הסיפור היה על שליטה. הוא רצה לשלוט בהיסטוריה. הוא רצה לשלוט בנו, האזרחים, מיליוני אזרחים שמאמינים שהדרך לשלטון עוברת אך ורק דרך הלבבות, אך ורק דרך הקלפיות. הרוצח לא האמין בעשיית נפשות להשקפותיו. הוא רצה לקצר את הדרך. הוא רצה לקטול נפש כדי לקטול מדיניות, גם במחיר של קטילת הדמוקרטיה, גם במחיר של מלחמת אחים. בעיני רבים בציבור, ואני ביניהם, ההסכם שאושר באותם ימים, גם בממשלה, גם בכנסת, היה טעות מרה. הפגנו נגדו, נעמנו, מחינו, זעקנו, עד שגרוננו ניחר.
אבל כשהרוצח שלח את ידו בראש הממשלה, ראש הממשלה שלי, אני וכל אחד ואחת משותפיי למאבק הפוליטי הלגיטימי הוא הרגיש בדיוק מה שחשו הישראלים מצידו האחר של המתרס האידיאולוגי. הלם, כאב עמוק, זעם עצום. באותו לילה הרגשתי שאם רק הייתי יכול, הייתי מזנק בין הרוצח לבין קורבנו, חוטף את הכדור במקום ראש הממשלה. אפשר וצריך להתווכח על דרך, בלי אופוזיציה אין דמוקרטיה. מחלוקת וביקורת הם העוצמה של חברה חופשית, אבל הסתה, אלימות, חייבים להידחות על הסף. אז כמו היום, גם כאשר אנחנו נאבקים על אמונותינו, סולדים ממפעל ההתיישבות או תומכים בו, כמוני, מתנגדים לשליטה בעם אחר או חרדים לנסיגות מסוכנות, כמוני, המכנה המשותף לכולנו שלעולם, לעולם נדחה בשעת נפש דיקטטורה של איש אחד עם אקדח. אם חפצי חיים אנחנו, אם אנחנו לא מוכנים להעניק ניצחון לרוצחים מתועבים, רק דרך אחת בפנינו, להעדיף את המפריד, את המאחד על פני המפריד, את האיפוק והריסון על פני ההתלהמות והגסות, לא להיכנע למציאות של שיח שטחי ומפלג שמאפיין את העידן שבו אנחנו חיים, ולזכור תמיד, אנשים, אחים, אנחנו, ימנים, שמאלנים, יהודים ושאינם יהודים, מתנחלים, חילונים, דתיים, להט"בים, ישראלים, אחים, אנשים אחים אנחנו, וזו הדרך לשמור ביחד על המדינה שלנו, שיצחק רבין לחם למען הקמתה, למען קיומה, למען הגנתה, ונרצח משום שפעל על פי אמונתו, שלא הסכמתי לה, אבל זאת הייתה אמונתו, כדי להבטיח את עתידה. יהיה זכרו של יצחק רבין ברוך.